לפני כ-170 שנה חי ופעל אחד מגדולי ישראל, הגאון רבי צבי הירש אשכנזי. אותו גאון התפרסם בכינויו רבי צבי הירש חריף. לכינוי הזה הוא זכה מחמת חריפותו המפורסמת שהייתה הן בענייני לימוד התורה והן בענייני העולם הזה. קהילות גדולות מרחבי אירופה כולה הניחו הצעות על שולחנו של אותו גאון למען יועיל ויסכים לבוא ולכהן כמורם ורבם. חמיו של הגאון רבי צבי הירש כיהן כרבה של העיר לובלין, ולאחר פטירתו הגיעו גבאי אותה קהילה לביתו של רבי צבי הירש וביקשו ממנו לבוא ולכהן כרב הקהילה, אך הוא סירב. גם קהילת קרקה, שהגאון הרמה, רבה של כל יהדות אשכנז לפני 470 שנה, רבי משה היסרליש, כיהן כמורה ורבה, אף היא באה וביקשה מהגאון רבי צבי הירש אשכנזי שיועיל ויבוא לכהן כרב הקהילה. אבל הוא, לרוב ענוותנותו, לא ראה בעצמו אדם ראוי לכהן כרב של קהילות כל כך גדולות, ובחר לכהן כרב קהילה קטנה בעיר ביאלה שבמדינת ליטא. באותה עיירה הקים רבי צבי הירש אשכנזי את ישיבתו והעמיד תלמידים הרבה, ובה גם כתב את ספריו המפורסמים עטרת צבי וכוס הישועות. לימים, בהחלטה משותפת יחד עם רעייתו, החליט הגאון רבי צבי הירש לעזוב את רבנות העיר ביאלה שבמדינת ליטא ולעבור לכהן כרבה של העיר אלברשטאט שבמדינת גרמניה. המאורע שהוביל את רבי צבי הירש יחד עם רעייתו להחלטה זו לא היה מאורע משמח, כי אם להפך כמו שנספר. 5 בנים ובת יחידה היו לו לרבי צבי הירש, והבת, כמו שכל הורה אוהב את ילדיו, כל שכן במצב של בת יחידה, אהבת נפש עצומה אהבו רבי צבי הירש ורעייתו את אותה בת. ואותה הנערה הייתה יפה לא רק במעשיה ובמידותיה, כי אם גם ביופייה החיצוני. יום מן הימים שמועה נוראה גונבה לאוזניו של רבי צבי הירש. הפריץ של ביאלה, זה ששולט על כל העיר, מתחכה אחר עקבותיה של בתך. ראו אותו בשעות היום עם הסוס מתחכה אחר עקבותיה, ראו אותו בחצות הלילה ממתין לה בפתח הבית. תיזהר, כך הזהירו אותו, את רבי צבי הירש. ישב רבי צבי הירש יחד עם רעייתו לטכס עצה. הם ידעו טוב מאוד, ברגע שאותו פריץ יניח את ידיו על הנערה, אין מי שיעצור בעדו, אין מי שיציל מאותו אדם, היה שולט, לא היה אפשר להתנגד לו. לכן החליטו בעצה אחת שחייבים מיד, הנערה כבר הייתה בגיל שהיא יכולה להתחתן, חייבים לחפש לה חתן. אולי ברגע שהפריץ ישמע שכבר היא שייכת למישהו, כבר היא באה בברית האירוסין עם מישהו אחר, הוא יניח לנפש הנערה. באמת, רבי צבי הירש יצא ככה למסע חיפושים בתוך ישיבתו שבעיר ביאלה, ולאחר מספר ימים מצא בחור בשם משה מהעיר בריסק. לימים אותו אדם גדל וכיהן כרבה של העיר פרשבורג שבהונגריה. והנערה, ביתו של רבי צבי הירש, באה ונפגשה כמה פגישות עם אותו משה, ומיד תקופה קצרה לאחר מכן באו בברית האירוסין. הפריץ שמע, הבין את הטריק שעשו לו, אמר, אני כרגע אשתוק, אבל אני כך החליט בליבו, אנקום ברגע הנכון, במקום הנכון. עברה תקופת האירוסין, הגיע יום החתונה, החתן והכלה כבר עומדים מתחת לחופה, כל בני העיר, גויים ויהודים, התאספו לשמוח בשמחתו של הרב הראשי של העיר שמחתן הלילה את ביתו. אבי הכלה רב העיר, הגאון רבי צבי הירש, עומד מתחת לחופה, הוא אוחז בידיו את כוס היין, וכבר מילות ברכת האירוסין על שפתותיו. כשלפתע צרחה איומה נשמעת מבינות לקהל. הקהל כולו מסתובב לאחור. הפריץ, כשהוא רכוב על סוסו, מגיח מתוך הקהל, בידו הימנית הוא אוחז חרב, ובידו השמאלית הוא מנופף. תוך כדי שהוא צורח, כל הקרב יומת. הוא מגיע אל תוך החופה, בידו הפנויה הוא תופס את הכלה, מעמיס אותה על סוסו, מסתובב ורוצה לפתוח במנוסה מן המקום. כל המשתתפים נעלמו דום, אף אחד לא העז לדבר. כולם איבדו את העשתונות, חוץ מאחד,
החתן. החתן משה מהעיר בריסק לא איבד את העשתונות, באותו רגע קפץ על הסוס והתחיל להתעמת עם הפריץ. במקום התפתחה תגרה אלימה בין החתן לבין הפריץ, שנמשכה דקות ארוכות, ובסופה ניצח החתן את הפריץ, והפריץ של ביאלה היה שוכב על הארץ כשהוא שרוע וזב דם. החתן מיד תפס את ידה של הכלה ונסו מן המקום. כמובן שהחתונה הופסקה והתחילה כל המהומה. מיד הגיעו למקום משרתי הפריץ, העלו אותו על הסוס ולקחו אותו אל הטירה שלו. לאחר כמות הגונה של קוביות קרח שהונחו על פניו של הפריץ וביקור רופא וכמה בדיקות, הפריץ פתח את העיניים בכעס והוראה להביא את הרב, את אשתו, את 5 הבנים ואת החתן והכלה אל בית הכלא. באמת לא עבר זמן רב והרב ואשתו ו5 הבנים כבר הוכנסו אל בית הכלא של הפריץ, אבל החתן והכלה לא נמצאו, עקבותיהם נעלמו. הרב מסכן, במקום ברגעים הללו לחגוג את חתונת ביתו, במקום בימים הללו הראשונים לחגוג את שמחת 7 הברכות, זרוק שם בבית הכלא, נמק יחד עם אשתו ו5 בניו. מה שלום הכלה ומה שלום החתן, אף אחד לא יודע. יושבים בבית הכלא, ובאותה תקופה היה חי עסקן יהודי, רבי יששכר בר להמן. אותו אדם היה חי בעיר אלברשטאט שבגרמניה, והיו לו קשרים מאוד מאוד טובים בחצר המלוכה, אצל מלך פולין וזוכסוניה, הויגוסט השלישי. ולאחר השתדלותו הרבה אצל אותו המלך, השיג שחרור בעבור רבי צבי הירש ורעייתו ו5 הבנים. באמת, 3 ימים לאחר שישבו במאסר, השיג להם רבי יששכר בר להמן שחרור וחזרו לבית. הם חוזרים לבית, הם נכנסים לתוכו, רבי צבי הירש ורעייתו יחד עם בניהם. הם לא מספיקים עדיין לשבת על הספה, דפיקות בדלת, נכנס שליח ומודיע להם את ההודעה הבאה. בתכם הכלה, ליבה לא עמד בפרעות. הלחץ, המתח גברו, הכלה נפטרה. איך אמור להגיב אדם במצב כזה? רק לפני 3 ימים הוא רצה להכניס אותה תחת החופה שתקים בית בישראל. בימים אלו היו צריכים לחוג את שמחת 7 הברכות של כלה זו, ותחת זה באים ומודיעים לאב שביתו היחידה נפטרה היום. לפני הצעקות ולפני הצרחות ביקש רבי צבי הירש מרעייתו ו5 הבנים, שבו על הספה. אני רוצה לומר לכם משהו. וכך אמר להם רבי צבי הירש לרעייתו ו5 הבנים. תשמעו טוב טוב. הגמרא בסוף מסכת ברכות, דף סמך, מספרת על הלל הזקן שהיה בא בדרך לביתו. וכשעמד בכניסה לעיר, הלל הזקן שומע צרחות איומות מתוך אחד הבתים מהעיר. צרחות, שוברים, קוראים, תולשים. אמר הלל הזקן, בטוחני שהן זה מאנשי ביתי. אני בטוח שהצרחות הללו שאתם שומעים, האסון הנורא הזה שקרה בתוך העיר, שבגללו האנשים צורכים את הצרחות הללו, זה לא קרה בתוך הבית שלי. שאל רבי צבי הירש, אתה הלל הזקן, שאמרו עליך בגמרא במסכת שבת דף למד, לעולם יהא אדם ענוותן כהלל. אתה סמל הענווה. איך אתה אומר כאלה דברים? הרי אפילו יעקב אבינו, עליו השלום, שהבטיחו הקדוש ברוך הוא שמרתיך בכל אשר תלך. הבטחה מפורשת, אני אשמור עליך. כשבא מולו עשיו, אומרת התורה, וירא יעקב מאוד, וייצר לו. יעקב אבינו פחד פחד גדול. שואלת הגמרא, מדוע הוא פוחד? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח, אני אשמור עליך. מדוע אתה פוחד מעשיו? עונה הגמרא, אמר יעקב, אני מפחד שמא יגרום החטא. נכון שהקדוש ברוך הוא הבטיח לי שהוא ישמור עליי, אבל גם לאדם יש חטאים. מי יודע איזה חטאים עשיתי מאותו רגע של הבטחה ועד הרגע הזה? לכן פחד מעשיו. אתה הלל הזקן, יותר צדיק מיעקב אבינו? להיכן נעלמה הענווה? פתאום, אני בטוח שהאסון הזה לא מאנשי ביתי. יעקב פחד מהאסונות, אתה לא מפחד? ענה רבי צבי הירש ואמר, הלל הזקן לא מתכוון לומר, בבית שלי לא יקרו אסונות. הלל יודע שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לכל אחד יש הבנות, וגם מי שחושב שאין לו הבנות, אף אחד לא יודע למה אסון מגיע, בעבור איזה גלגול,
ומה עם חשבונות שמיים? אבל הלל הזקן מתכוון לומר משהו אחר. הצרחות הללו שאתם שומעים מתוך הבית, הצרחות הללו שאומרות אובדן הכל, שאומרות אין כלום, אין אמונה ואין ביטחון, הם לא באות מהבית שלי, כי אני הלל הזקן חינכתי ולימדתי את אשתי ובניי ובנותיי, שגם כאשר קורה לאדם האסון הגדול ביותר, יש דרך איך מגיבים, יש צורה איך מדברים. כי נכון, התורה הקדושה ציוותה אותנו, לא עלינו ולא עליכם, כאשר נפטר לאדם אחד משבעת הקרובים, הוא צריך לשבת עליהם שבעה, מתאבלים, עושים קריאה, חובה לבכות על המת, יש מנהגי אבלות, לא מסתפרים וכולי וכולי, אבל בתוך היהדות יש גם כללים איך מתאבלים, מה לא קוראים ומה לא שוברים, ואסור לעשות שריטה בגוף. אומר הלל הזקן, אותם צעקות שאומרות אובדן הכל, הם לא מהבית שלי. כי בבית שלי יודעים שלא משנה מה קרה, לא משנה כמה אתה מרגיש שמידת הדין פגעה בך, אתה לא מגיב בצורה הזו. ליהודי יש דרך וצורה שמוגדרת בהלכה טוב טוב איך הוא אמור להגיב לכל דבר. בצורה הזו סיים רבי צבי הירש ואמר לרעייתו וילדיו, אני רוצה שאנחנו נגיב. עם כל הקושי ועם כל הכאב ועם כל הצער שאי אפשר לתפוס אותם, צריך לזכור את הלל הזקן, את האמרה שלו. לדעת איך להגיב גם ברגע שאתה מרגיש שקיבלת את המכה הכי קשה והכי כואבת. אחד מעמודי התווך שעמדו להם לעם ישראל במרוצת הדורות, היה הגאון רבי יהונתן אייבשיץ, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא נולד בעיר פינצ'וב שבפולין. אותו אדם, רבי יהונתן אייבשיץ, לפני שנאמר את הדברים שהוא אמר, היה אחד מהמוחות היותר גאוניים שהיו בעולם. האדם הזה התייתם מאמא בגיל 10, מאבא בגיל 12. הוא התחתן בגיל 14, התמנה להיות מגיד שיעור בישיבה בגיל 15, בגיל 18 הוא כבר התמנה להיות הדרשן של העיר פראג שבמדינת צ'כיה, בגיל 25 כבר מינו אותו להיות הרעבד של פראג, שם הוא כיהן כראש אבות בתי הדין של העיר במשך 25 שנה, לאחר מכן מינו אותו להיות הרעבד של שלושת קהילות אהו. אהו זה ראשי תיבות אלטונה, המבורג, ונסבק. עיירות מאוד מאוד גדולות. רבי יהונתן אייבשיץ כתב במהלך חייו 33 ספרים בכל מקצועות היהדות ונפטר בגיל 69. רבי יהונתן אייבשיץ, עליו השלום, גיסו נפטר בדמי ימיו לאחר מחלה ארוכה וממושכת, והניח אחריו אלמנה ויתומים. ככל הנראה שרבי יהונתן עקב עיסוקיו הרבים לא יכל לבוא ולנחם את האלמנה בתוך ימי השבעה, ולכן הוא ישב וכתב לה מכתב תנחומים. המכתב הזה פורסם בפתיחה לספרו יערות דבש, במהדורה המחודשת שיצאה לפני מספר שנים. מכתב מאוד מאוד ארוך של תנחומים שמי שיקרא וילמד אותו, יש בו כמה וכמה פרקים ללמד אותנו על הנקודה שעליה אנחנו כרגע מדברים. איך מגיבים ברגע של צער וכאב. נאמר משפט אחד שרבי יהונתן כותב בתוך אותו מכתב לגיסתו, וכך הוא כותב לה את הדברים הבאים. נדמיין לעצמנו שאנחנו רואים שני אנשים הולכים ברחוב. האחד עיוור והשני רואה, והם אחוזים זה בזרועו של זה, והאדם הרואה מוביל את העיוור למחוז חפצו. לפתע אנחנו שומעים צעקות, נעצרים, מסתובבים, רואים את העיוור פותח בצעקות על הרואה, על המוביל שלו. תגיד לי, מה, אתה לא רואה? אתה לא יודע לאן הולכים? צריך ללכת מכאן, לא ללכת מכאן. והוא ממש צועק עליו. מה, אתה לא רואה? מה, אתה לא רואה? ודאי שמחזה כזה יעורר בתוכנו גיחוך. לא עלינו ולא עליכם, אדם שניטל ממנו כוח הראייה, אינו יכול ללמד אדם שיש בו את כוח הראייה, איך הולכים ולאן הולכים. אומר הגאון רבי יהונתן אייבשיץ לגיסתו, כולנו כעיוורים בפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים איך הוא מנהל את העולם, מה הוא עושה איתנו, ומה הוא עושה עם זולתנו, ויש לנו הרבה מאוד מה להגיד על זה. אנחנו חושבים שאנחנו רואים, אבל אנחנו באותו רגע נראים כמו אותו עיוור שאומר לרועה, מה, אתה לא רואה? הוא מנסה ללמד אותו איך הולכים. השאלות שלנו,
כלפי הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מרגישים מתפוצצים בשאלות, מידת הדין, עוד הפעם אתה מרגיש שהיא פגעה בך, ואתה שואל למה? דע לך שבאותו רגע אתה נראה כמו העיוור שמחנך את הרועה. כך אתה בפני הקדוש ברוך הוא. אם ננסה להמחיש את זה לימים שלנו, לדור שלנו, תארו לעצמכם, אתה מורה נהיגה. מתקשר אליך בחור צעיר בן 17 ואומר אני רוצה להתחיל ללמוד נהיגה. אתה קובע לו למחרת בבוקר את השיעור הראשון, הוא נכנס לרכב, אתה מראה לו איך נראית תיבת ההילוכים, זה ההגה, זה הקלאץ', זה הברקס, זה הגז, ואתה אומר לו טוב תניע, בואו נתחיל קצת לראות. לא נוסעים כמה מטרים, והתלמיד מתחיל לתת למורה הוראות. תשמע, בוא אני אלמד אותך טכניקה איך נוהגים. זה מגוחך. אתה עכשיו בשיעור נהיגה הראשון שלך, מימיך לא ישבת על ההגה. אתה רוצה ללמד את המורה איך נוהגים? אותו דבר נראה. אדם שמנסה חס ושלום להרהר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. נכון, יש רגעים קשים וכואב, אבל השאלות של הלמה שאנחנו חושבים שאנחנו כל כך צודקים בהם, אנחנו נראים בדיוק כך. כמו ילד שבשיעור נהיגה הראשון מנסה ללמד את המורה נהיגה איך נוהגים. התורה בחומש בראשית, פרשת נוח, מספרת לנו על סיום המבול, איך נוח יוצא מן התיבה, העולם כולו חרב, והוא בונה מזבח ומקריב עליו קורבן לפני הקדוש ברוך הוא. הקרבת קורבן היא בעצם אמירת תודה. הקדוש ברוך הוא מריח את ריח הקורבן, כתוב בתורה וינחם אל ליבו, הקדוש ברוך הוא בגלל ריח הניחוח של הקורבן מתנחם, ומבטיח הבטחה מאוד מאוד גדולה לאנושות. לא אוסיף להביא מבול על העולם. שואלים המפרשים, אנשים הרבה יותר גדולים מנוח בהיסטוריה, לפניו ולאחריו, גדולים ממנו פי כמה וכמה, הקריבו קורבנות לפני הקדוש ברוך הוא, ולא ראינו שבגלל הקורבנות שלהם נתן לנו הקדוש ברוך הוא הבטחה כל כך גדולה, כמו ההבטחה שהוא נתן לנו בעבור הקורבן של נוח, לא הוסיף להביא מבול על העולם. מה כל כך מיוחד בקורבן של נוח, שדווקא בעבורו נתן לנו הקדוש ברוך הוא הבטחה כל כך גדולה? רבותיי, תשמעו מה עונה השלה הקדוש על השאלה הזאת. אני, מיום ששמעתי את דברי השלה הללו, אני נצרתי אותם על לוח ליבי, ואני הולך איתם בכל מקום, ברגעים שאני מרגיש את הקושי, ואתה מרגיש שאתה מפוצץ בשאלות כלפי מעלה, ודאי שאתה לא מסוגל להגיד תודה, אני נזכר בדברי השלה הללו. תשמעו טוב טוב מה שהוא אומר. אומר השלה הקדוש, נוח יוצא מן התיבה לאחר המבול. במבול הוא איבד את ההורים שלו, את האחים והאחיות שלו, את כל המשפחה, בני דודים ובנות דודות, את ההורים של אשתו. מי נשאר? נוח, אשתו, בניו ונשותיהם, הכלות. זה מה שנשאר. נוח יוצא מהתיבה, כל העולם חרב, כל הבניינים התפוררו, כל העולם מוצף במים, הכל הרוס, שממה, תוהו ובוהו. עכשיו בואו נזכור טוב טוב, המדרש מספר שכאשר נוח היה בתיבה בתוך ימי המבול, הוא שכח יום אחד לתת לאריה את הארוחה בזמן. האריה מרוב הכעס חיכה בתוך הכלוב, כאשר נוח בא לתת לו את הארוחה הבאה, האריה הקיש אותו ברגלו, שילם לו על הדילוג של הארוחה הקודמת. נוח הפך לנכה. עכשיו נוח יוצא מהתיבה, הוא צולע, העולם כולו חורבן ושממה, איבד את כל המשפחה כמעט, הוא על רגל אחת, ועכשיו מה אומרים לו? תתחיל לבנות את העולם. כל שנה אנחנו קוראים את פרשת נוח, הנה הסתיים המבול, נוח יצא, נטע כרם, גדלו ענבים, הוא עשה מזה יין, הוא השתכר, בא חם בנו הקטן וראה את ערוות אביו, כל הסיפור שמובא בתורה בפרשת נוח, אבל אף פעם לא ניסינו להיכנס למוח של נוח, מה הוא עובר באותם רגעים? כל אחד מאיתנו ינסה לדמיין, מה אני הייתי מגיב אם חס ושלום הייתי במצבו של נוח. בן אדם מאבד כמעט את כל המשפחה, הוא על רגל אחת, הרגל השנייה צולעת, הוא עומד מול כל העולם, ואומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא צדיק, תתחיל לבנות את כל העולם. בן אדם יגיד, מה אני סולל בונה? הוא יעלה על הגג ויקפוץ, הוא יקבל ייאוש, הוא לא יעשה שום דבר. ונוח מתוך כל המצב הירוד והמדוכדך הזה, קם ובונה מזבח, ומקריב עליו קורבן, ואומר לקדוש ברוך הוא, תודה. אומר השלה הקדוש, קורבן כזה הוא
שיש בריחו את הכוח להביא לאנושות הבטחה כל כך גדולה מאת הבורא, שלא הוסיף להביא מבול אל העולם. נכון, אנשים גדולים מנוח הקריבו קורבנות. משה רבנו היה גדול מנוח. הרי חז"ל הקדושים אומרים, אם תסתכלו, משה רבנו כאשר הציל את בנות יתרו על הבאר, חזרו בנות יתרו אל רעואל אביהן, ומה אמרו לו? איש מצרי, הוא זה שהציל אותנו מיד הרועים. כך אנחנו פוגשים את משה בהתחלה בתורה, איש מצרי. לבסוף מה נאמר על משה כאשר הוא נתן לעם ישראל את התורה? משה איש האלוהים. עלה מדרגת איש מצרי לדרגת איש האלוהים. לעומתו בא נוח, אנחנו פותחים את פרשת נוח ומה קוראים? נוח היה איש צדיק. אחרי המבול מה כתוב על נוח? ויחל נוח איש האדמה. ירד מדרגת איש צדיק לאיש האדמה. נכון, נוח הוא לא משה. אבל משה מעולם לא עמד בדרגה הכל כך ירודה הזאת של נוח. נוח היה בשפל המדרגה, ומתוך אותו שפל הוא קם ואמר, ריבונו של עולם, תודה. תודה כזאת היא שיש בכוחה להביא הבטחה כל כך גדולה לעולם, שיותר להוסיף להביא מבול על העולם. אני מודה לכם על ההאזנה, ואני מאחל לכל אחד ואחד שיזכה להפיק לקחים טובים כמה שיותר מתוך הדברים הללו, לדעת כיצד נגיב ברגעים של כאב, וכיצד לומר תודה גם באותם רגעים קשים. תודה רבה.